ידל והתקדש מרבה. בעלמא דיבו רק יראותי, והמליך מלכותי, והצמח פורקנה ויקרב משיחי. בחייכון ובימוכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואימו אמן. יש מרבה מבורך לעלם על מעלמיה, התברך והשתבח והתפאר והתרומם, והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמי דקודשה בריחו. לעלם מן כל ברכתה, שיר אתה, תשבח אתה ונחמת אתה, הנמרן בעלמא ואימו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואימו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן. נזכור, אבא קובנר. נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העירה שסענו כנערות, את הפונדק הבודד עלי אורך, את האישיש בקלסטר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את הטף, את הטף. את אלפי קהילות ישראל, על משפחות האדם, את כל הדת היהודים, אשר הוכרעה לתווך על אדמת אירופה, מידי הקורת הנאצי. את האיש שזעק פתאום, ובזעקתו מת. את האישה שחיבקה תינוקה אל ליבה וזרועותיה צנחו. את התינוק שאצבעותיו מקששות על פטמת האם וכחולה וצוננת. את הרגליים. את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד. ועת שקפצו ידיהם לאגרוף, האגרוף שחפן את הברזל. הברזל שהיה לנשק החזון. הייאוש והמרד. והם ברי הלבב, והם פוקחי העיניים. והם שהשליחו נפשם מנגד וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום בצהריו. את השמש שעלתה על מוקד הדמים. את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים. נזכור את אלי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים. נזכור אחי את מיטב, כי הנה הם מנגד לנו. הנה נבטות עיניים סביב סביב. ואל דומי, אל דומי לנו. יהיו חיים, ראוינו לזוכם. נעשה מולנו, גבוה ורם. מאחוריו, שורות שורות של צריפים קודרים ויער של גדרות טייל. גדרות של קוצי ברזל הנמשכות למרחקים. מידנק, פה נהרגו מיליוני בני אדם. אתה מאסס. הצריפים החמימים כאילו אומרים, עלילה היא. לא היו הדברים מעולם. ראה, דשא, עשב, עצים, שמש, פרחים. פה נהרגו אנשים, הגדרות שותקות. ארוכות הן מאוד. כמעט אין קצה להן. אנו נכנסים. כאן הייתה מקלחת. בה חיממו את האנשים כדי שתהיה פעולת הגז מהירה יותר. כאן התרחצו אנשים חיים במים חמים, והכינו את גופותיהם למוות. תא הגזים. דלת הברזל הכבדה חורקת, מסרבת לגלות את העבר. נכנסים לחדר אפלולי. כאן נחנקו אנשים. נחנקו. את את חודרת להכרתך משמעות המילה נחנקו. זו לא מילה. זהו סבך גופות מתפתלים, מחרחרים, מתאמצים לנשום. אם גוססת מחבקת את בנה המת, חנוק, כחול. אנשים שורטים את הקירות במאמץ אחרון להימלט. אתה רואה את השריטות האלה? של ציפורני אדם הן. ולפתע אתה מתמלא פחד. מבעד לאשנב הזכוכית של הדלת, אתה מדמה לראות את עינו הקטנה המרושעת של הרופא הנאצי. אתה רוצה לצאת, שיפתחו את הדלת. אתה ממהר חוצה ונושם אוויר צח. אתה רואה שמש ופרחים ופרפרים ואומר, זה לא היה, זה לא יכול היה להיות. אך סביבך נשמעים קולות, זה היה. זה היה, לוחש בארס המגלב הנאצי. זה היה, ממלמלות אלפי זוגות הנעליים. זה היה, חורקת לסת האדם אשר שיני הזהב נעקרו ממנה. זה היה, מסכימים את הנורים בפה מלא אפר. זה היה. בדרכו האחרונה, נעל אבא שלי נעליים של מטפסי הרים. אבא שלי האמין שבנעליים של מטפסי הרים הוא יתאים יותר לחיים. אבא שלי טעה. על ההר שעליו הוא עלה, אין צורך בנעליים של מטפסי הרים. לשם עולים יחפים ושרופים. וצי שונה שוב
במי הרחוקה כמו עוד מוות בזוי הנסתר בסמטה של אמון מנותק ואסור כי תבוא הכתבי אם אותי תבקש אל תבכה אני בוכה בשבילך אל תפנה אני אצעד בשבילך עד כלות רגלי בחולי עד אפול וגופי שבו למרגלות הנאה והחום אל הרוח אל המים אל האש כמו תפוח שרחק מן העץ אל הדרך עד אליך עד לאופק כבדמותך שיצא בי כן דופק אל תפנה אל תבכה אל תכבד כמו מקיץ אל חלום מתחמק מן האור מקשש בין תלה החזון הרפילי כחלב כשחולם מאוחזר המקווץ איש עונה באתי למידנק לחפש את אבי. מצריף לצריף, מבור אפר לבור עצמות, חיפשתי את אבי. אני פה, אמרתי לאבי, אני פה. והוא שמע אותי, ואני ראיתי את פניו, אותם הפנים מהם נפרדתי ביום האקציה. בין אלפי הנעליים חיפשתי את המגפיים שלו. בוודאי שאני זוכר את המגפיים שהוא נעל. חיפשתי וחיפשתי, בכיתי ובכיתי, ואת המגפיים... לא מצאתי. הסתכלתי רק על הנעליים שלי, ואמרתי, רק מקרה, רק מקרה שאתם איתי. הרי עמדנו באותה שורה בטרנספורט למדניק. ורק בזכות אבי, שדחף אותי החוצה, אתם איתי. ונעלי אבי, מתים במצבור הענק של הנעליים. חיפשתי את הכובע שלו. אבי תמיד חבש כובע, את אותו הכובע. מצחי האפורה, ובאמצעיתה כפתור. אף הוא אפור. גם הכובע קבור עמוק בערימה ואפר אבי תחת כיפת האפר הענקית ואני עמדתי שם ומלמלתי כל הזמן אבא, אבא אלינה בירנבאום הייתה בת 13 כאשר הוצא מגדל גז במידנק כיוון שבמקרה היה חסר הגז לגרמנים אותו לילה היא מספרת שאיבדה את אמא בתור לתא הגזים ולא הספיקה להיפרד ממנה. היא חיכתה לי שם במורד הדרך. ידעה שאבוא אליה. אחוש אותה בכל חושיי. את אמי היפה והצעירה. היא חיכתה לי במורד הדרך של מידנק. מול הצריף ובאינפקציה מהמשרפה. הגעתי ממרחקים מופלגים כעבור 40 שנה, והיא עמדה כאן, כמו אז. למרות מותה, ביום הפרדה ההוא. שחרחורת קטנה. טלטל ארוך מעל מצחה. גלגל שערותיה עותרת ראשה. לחיים אדומות. עיניים גדולות מחוסר שינה. שיניה לבנות כפנינים נחשפות בחיוך הנהדר שעלי אדמות. חיוך של אם המתאמצת להרגיע את ילדתה. מולתה הגז ותנור המשרפה. מעיל צמר מבעד פפיתה רחב מכסה את גופה. וגם אותי מקפל בתוכו כדי לשתול בתופת, ברגע שלפני האחרון, כוח חום אנושי. זיק בהירות התקווה, כאן, במקום שהציעה ממנו, היא רק בתור השן דרך הרובה. הגעתי מארץ אחרת, כאישה מבוגרת, וכאותה ילדה שהייתי אז, והיא כה אהבה, כה חרדה לגורלה. יעקב גלעד כתב את השיר אפר ואבק,
על אמו אלינה בירנבאום, כאשר החלה ללוות משלחות תלמידים לפולין. יום אביב, ריחות לילך, בין חורבות העיר שלך. יום יפה לדוג בלם, בתוכי הלב נשבר. שם הייתה ואינה ילדותך, אישה קטנה, אנשים שאיש לא מכיר, אין אפילו בית שיזכיר. ואם את נוסעת, לאן את נוסעת? הנצח הוא רק אפר ועבר. לאן את נוסעת? לאן את נוסעת? שנים וכלום עוד לא נמחר. קחי מעיל, יהיה לך קר, כסף כיס, גביש סוכר. אם יהיו קשים הימים, היזכרי בי לפעמים. ואם את נוסעת, לאן את נוסעת? הנצח הוא רק אפר ועבר. לאן את נוסעת? לאן את נוסעת? שנים וכלום עוד לא נמחר. יום אביב, ריחות לילך, בין חורבות העיר שלך. יום יפה לדוג בנהר, בתוכי הלב נשבר. קשה להחליט מה הכאיב שם יותר, המספר על הזרוע או דבר אחר. עם זאת נדמה לי שקשה מכל דבר היה אובדן השיער. הוא נתן לי תחושה של יופי נשי, כתר צמות עטרת ראשי, שהיה שלי, רק שלי. שערי הנעים למגע, דווקא בו האכזר פגע, והפך את כולי לאחרת, עצובה, עלובה, בלי אותה עטרת. החלקתי ראשי עם היד, היו שם קוצים בלבד. מתוך החלון נשקף קלסטרון, דמות הזרה. האם זו אני? היכן שיער ראשי? שיער ראשי ושיערות חברותיי שימשו אותם למיני מטרות. מי היה יכול לדמיין, להניח, שיהיו חומר גלם למזרן השטיח. אותם חופשי בארצנו.
אל